שלום לכולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 במאי 2016. אנחנו ביום של, יותר נכון, נגיע לערב הזה ויהיה בו ירח מלא יפהפה בשמיים. זה יום עם המון אנרגיה בשמיים, והאנרגיה הזאת יכולה ללכת לשני כיוונים, וזה בידיים שלנו להחליט לאיזה מהכיוונים האלה אנחנו רוצים לקחת אותה. אנחנו מתחילים את היום עם ירח שהוא עדיין בעקרב, הוא ב-150 לאורנוס ובמולות לוונוס. 150 לאורנוס עושה אותנו טיפה חסרי סבלנות, ואנחנו צריכים לחשוב טוב איפה אנחנו צריכים להיות גמישים מחשבתית. המולות לוונוס יכולה לומר לנו, כרגע במערכות היחסים שלכם או במקום הכספי, אתם לא מספקים את הסחורה, או לחלופין, אתם מבקשים יותר מדי. ואנחנו עוד פעם צריכים לשים דברים בפרופורציות, להיות גמישים ולהיות ותרניים על מה שאפשר לוותר עליו, ומשנסי מותניים לגבי כל הנושאים שצריך לשנות. והטרנזיט המרכזי של היום הוא צמידות בין הירח המלא לבין מרס, יום עם אנרגיה מתפרצת, גל אנרגטי, יום עם הרבה תשוקה, עם הרבה צ'קרות תחתונות בתוכו, וכל האנרגיה הזאת יכולה או להישאר בצ'קרות התחתונות, או שהיא יכולה לעלות למעלה אל עבר הצ'קרות הגבוהות יותר. עוקצות אותי התושות פה, אתם לא מאמינים. בכל מקרה, אנחנו יכולים לקחת את כל האנרגיה הזאת ולעשות היום דברים מגניבים ומשולחי רסן, ולצאת ולשתות וליהנות ולחגוג, או שאנחנו יכולים לקחת את זה אל תוך פרויקט שאנחנו עובדים עליו, אל תוך טקסים קדושים, אל תוך התעמלות, אל תוך יוגה, אל תוך מדיטציה, אל תוך כל מיני דברים שחשוב לנו כרגע לרכז אנרגיה בהם בחיים שלנו. מרקורי, שהיה בנסיגה, עוצר בשמיים ועושה משולש ליופיטר. זה זמן שבו אנחנו יכולים לחוות גלימפסס, איך אומרים גלימפסס? אנחנו יכולים לראות לרגע את הבן אדם שאנחנו היינו רוצים לגדול להיות. אנחנו יכולים לחוות מחשבות לגבי איך שאנחנו היינו רוצים להמשיך ולהתפתח עם החיים שלנו. המוח שלנו נמצא במקום מאוד עוצמתי, ואנחנו מגבשים את הדרך שלנו בחודשים הקרובים, בימים האלה. הרבה מהמחשבות שלנו על מי ואיך אנחנו רוצים להתקדם, מי אנחנו רוצים להיות ואיך אנחנו רוצים להתקדם, מגובשות ומעוצבות ביומיים האלו, בזמנים האלו. הירח עובר לקשת בשעה 10 בערב, ויהיה מלא בדיוק בחצות וחצי, יהיה יפה להסתכל עליו. זהו, עד לכאן, שיהיה לנו שבת שלום, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.